שלום, אנחנו לומדים את המאמר מהותה של חוכמת הקבלה של בעל הסולם, הגענו לכותרת שמות מופשטים. שמות מופשטים רבים סבורים אשר כל המילות והשמות הבאים בחוכמת הקבלה הם המין של שמות מופשטים, והוא מטעם היותה עוסקת באלוקיות ורוחניות. שהם למעלה מן המקום והזמן, אשר אפילו עין הדמיון אינו שולט שמה. ומשום זה יחליטו שכל המדובר בעניינים כאלה ודאי אינם אלא שמות מופשטים, או עוד יותר נשגבים ונעלים משמות מופשטים, בהיותם נשללים לגמרי מתחילתן מיסודות המדומים. אולם אינו אמת, אלא לגמרי להפך, שאין הקבלה משמשת משמות וכינויים, זולת מבחינת הריאליות והממשיות שבהם. וזה הכלל הברזל אצל כל חכמי הקבלה, כל מה שלא נשיג, לא נגדירהו בשם ומילה. וכאן צריך שתדע שמילת השגה פירושה מדרגה הסופית שבהבנה, והוא נלקח מלשון כי תשיג ידך. דהיינו, טרם שהדבר מתבהר לעיניים בהחלט הגמור, כמו שהיה תפוס בידיים, אין המקובלים מכנים אותו בשם השגה, אלא בכינויים אחרים, כמו הבנה, להשכלה וכדומה.